להורית גיהסי, אמו של לוי, זכרו לברכה. שלום, הורית. שלום וברכה. אנחנו רוצים קודם כל להשתתף בצערכם. אני רואה שאת מוקפת בבני משפחה, נכון? נכון, בבעלי ובשלושת בניי. אז שוב, אנחנו רוצים קודם כל להשתתף בצערכם על נפילתו של לוי. אולי בהתחלה תספרי לנו על לוי. כן. לוי הוא הבן השלישי שלי, מבין ארבעת בנים. הוא בן שכשמו כן הוא, לוי, השם שבחרנו לו, מסתבר לאורך השנים שכל כך התאים לו, כי היו לו את החלק של הלוי, של הגבורה, של העוז, של הדבקות במטרה, של להתאמץ ובכל מחיר להשיג את מה שהוא רוצה, והיה לו את החלק הלבבי, את החלק של הלב, של החיוך, של האהבה, של הנתינה, של התמיכה באדם החלש. הוא היה רואה כל אחד ונותן לו את המקום שלו. וגם חשוב לנו מאוד לדעת של אבי, לאורך השנים גם היה ילד מאוד מאתגר, שלאורך השנים הוא התמודד למערכות, לא היה פשוט איתו, והוא הלך ונבנה, והעוצמות שהיו בו לאורך השנים, שבילדות קצת היה קשה להכיל אותם, עם השנים הוא ידע לתעל אותם למקומות מאוד טובים ומאוד מיוחדים. זה גם איזשהו משהו שמאוד מאוד חשוב לנו, ככה שהורים לא, גם אם יש להם ילדים שמאתגרים בילדות, לדעת שיש תקווה ושיש אפשרות גם לקצור פירות לאורך השנים. ואיך היה לו בצבא? בצבא זה פרק חיים שהוא מאוד מאוד אהב ומאוד מאוד פרח בתוכו, במיוחד בתקופה האחרונה. ככל שהמציאות הפכה להיות יותר מאתגרת, וככל ש... ומאז המלחמה, כשהוא ראה את מאורעות שמחת תורה, את העוול שנגרם לאחינו בדרום, ואת העוול שאויבינו עשו לנו, הוא היה חדור מטרה לפעול ובאמת להיות חלק מהעשייה למען טובת ארץ ישראל, להילחם. היה לו להט להיכנס לעזה, להילחם באויבינו, וזה משהו שהוא מאוד מאוד אהב, וגם את כל העוצמות שהיו מסביב הוא מאוד מאוד התחבר אליהם. איפה הוא היה ביום של השבעה באוקטובר? את אמרת קודם שהוא ככה ראה את העוול ואת המראות והוא רצה לקחת חלק. כן. בשבעה באוקטובר הוא התגייס במרץ האחרון לנחל. בשבעה באוקטובר, בגלל המצב, הוא היה בשמירה, נכון, שהוא שמר באזור, על יישובי דרום הר חברון. הם שובצו ופרסו את הצוות שלהם ביישובי הר חברון, להגן על יישובי דרום הר חברון. ובשבעה באוקטובר הם שמרו בדרום הר חברון, וכשהתחילה הלחימה, ישר לקחו אותם לרצועת עזה? לא, עדיין לא, כי הם, רק, כמו שציינתי, רק במרץ האחרון הם התגייסו. בהתחלה נתנו להם כל מיני תפקידי שמירה, שיטור. לפני כחודש היה את המסע הקומטה, ואחרי המסע הקומטה הם התחילו להיכנס לאימונים מאוד אינטנסיביים, שבעקבותיהם לפני כשלושה שבועות הם נכנסו לעזה. הוא רצה להיכנס לעזה? מאוד, מאוד. הוא היה להוט כבר להיכנס לעזה. הייתה תקופה שהוא שמר, היה לו איזושהי תפקיד שמירה בדרום אשקלון, והוא היה שומע את כל ההתרחשויות בעזה, והוא הרגיש פספוס שהוא רואה את כל מה שנעשה, רק רואה ושומע מרחוק, והוא לא בפנים. הוא חיכה, ממש היה דרוך וחיכה לרגע להיכנס ולהרגיש שהוא עושה בעיניו את התפקיד הכי משמעותי בעת הזאת. יצא לכם לדבר איתו?
כשאחרי שהוא נכנס לעזה, יצא לכם לדבר איתו, לשמוע ממנו על הלחימה שם, על התחושות שלו ושל החברים שלו לצוות? כן, כן, כן. אז כשהוא חזר, הוא קודם כל אמר לנו, אחד הדברים שמאוד תפסו אותו, שהם עוברים מבית לבית, ובכל בית הם רואים דגלי חמאס, ובכל בית הם רואים נשקים, ושמבחינתו שנבין בצורה הכי ברורה שאין דבר כזה בלתי מעורבים. זה הדבר שככה ממש ממש הוא חזר, בביקור הראשון שהוא חזר מעזה, זאת הייתה הרגשה מאוד חזקה אצלו. וזה עוד יותר חיזק אצלו את הצורך, שצריך, אין ברירה, שצריך להילחם, שזה אויב באמת אכזר שלא בוחל בשום דבר, גם בחדרי ילדים, בכל מקום יש נשקים, ושאנחנו צריכים ומחויבים להילחם ולמגר את הרשע הזה. אורית, מה אתם הייתם רוצים שנזכור כן. מלוי? מה, איך הייתם רוצים שאנחנו נכיר את לוי, שנזכור אותו? כן, כן. היינו רוצים, קודם כל שתכירו את הלב המאוד גדול של אבי, שני חלקים, את החלקים של הגבורה שלו, הגבורה גם הפיזית, גם המלחמתית, אבל גם הגבורה של אצילות הנפש שלו, שהוא היה חונך ילדים של קו לחיים, הוא היה לו רגישות לאנשים השקופים, לעוולות, שזו גבורה שהיא לא פחות חשובה, זו גבורה של גדלות נפש, גם פיזית וגם רוחנית, חברתית, אישית. זה דברים ככה שמאוד מאוד חשובים שיהיה לנו, שזה נכסים שאנחנו גם אנחנו כולנו ניקח ממנו, ואם נוכל להעניק את זה גם לעם ישראל, אז באהבה רבה. אורית, יעקב או אחד מהאחים של לוי אולי רוצים לומר משהו? לספר לנו על לוי, על התחושות שלהם? הנה יעקב ידבר. שלום, אני רוצה למסור מסר אחד, כאילו, בשם שלי של לוי בעצם, בהתנהגות שלו, בתכונות שלו. שהוא היה תורם בעצם, כמו שאורית אמרה, סיפרה בעצם, הוא התנדב הרבה בקו לחיים. היה עושה את הכל מכל הלב. הוא לא היה מסתכל מה אחרים עושים, כן? הוא היה עושה את שלו. הוא יודע שהוא צריך לעשות את המשימה הזאת, היה עושה, ולא עושה חשבון בעצם מה אחר עושה, האם הוא כן תרם, לא עשה, כן עשה, או משהו כזה, כן? זה המסר שלו, זה המסר שצריך להביא גם כן לעם ישראל בעצם. קודם, לא תמיד להסתכל. בואו, יש לנו מדינה מאוד מאוד נפלאה, והבן שלי לוי הוא לא היחידי, אני הבן שהוא סך הכל הוא נציג. כשכל הבני נוער, החיילים, בגיל שלו, יש לנו באמת עם נפלא, ילדים מאוד מאוד נפלאים, בכל מקום את שמעת את זה. וצריך להתעסק רק בטוב, כלומר, לא תמיד להסתכל על מה חסר, תמיד יש מה להשלים, כן? אנחנו תמיד מסתכלים על האחוז בעצם, לא יודע, האחוז הקטן בעצם, הלא טוב בעצם, חושבים שזה כל הכלל בעצם. אבל זה בכלל לא כך. לוי הוא לא היה רק לבד, הוא לוי בדיוק מייצג את כל עם ישראל. ככה, אני שמע כמו סיפורים מהחברים שלו, מכל אחד אחר, מכל מיני מקומות. וכולם אני רואה את ההתנדבות, את הרצון לתת, הרצון להעניק או משהו כזה. וצריך להתעסק תמיד רק בטוב. גם מבחינת אני רוצה להגיד גם תודה לצבא גם כן. הצבא אני עוטפים אותנו בצורה מאוד מאוד יפה, כן? אפילו אני אומר להם לקצינים, אפילו זה אובר לפי דעתי, כן? בסדר, כלומר, תרמנו, כלומר, מה שנכון נהרג במלחמה, אבל נכון להתמודד עם זה. וצריך להגיד תודה, כל מה שנותנים צריך להגיד תודה, לא תמיד לחפש מה שחסר. שכל אחד יסתכל כלומר על מה שנותנים לך ולא על מה שחסר לך. יעקב, גיליתם על לוי משהו חדש? אולי שמעתם עליו סיפור מחברים שלו? הכרתם איזושהי זווית באופי שלו שלא שמעתם עליה קודם? ידענו שיש לו לב טוב או משהו כזה, אבל, וגם כשיש לו עוצמות של מנהיגות או משהו כזה. אבל כשישבנו כאן, אתמול במקרה ישבנו עם, לא במקרה, באו אלינו חבר'ה שלו של קו לחיים, וישבו אצלנו וסיפרו לנו סיפורים עליו, ואת שמעת סיפורים מכל מקום בעצם, וכל דבר זה, את שמעת את אותו רעיון בעצם, את אותו מסר בעצם. להביא, כלומר, סיפרו לנו למשל שהיה להם, יש ישיבת צוות בעצם, שכל החונכים שיושבים ביחד, ואז מדברים כמובן שבא... גם בחניכה יש חניכים קשים, משפחות קשים, לוי תמיד מקבל את החניך הכי קשה.
ואומר להם, חבר'ה, אנחנו באנו כאן לעבוד, לא באנו כאן לעשות חיים או משהו כזה, כן? התחילנו לתת לעבוד וצריך לדעת להתייחס, לא החוכמה, חוכמה גם כן לקחת את הדברים הכי קשים ואליהם להתייחס. זה לוי שהיה שלנו. ועוד מקרה סיפור, גם כן שמעתי במקרה שבאוטובוס, הוא שראה אישי, אבל נסע עם חברים באוטובוס, ואיזה שלושה נערים, שלושה התחילו להציק לנהג אוטובוס, לוי פשוט קם אליהם ואמר להם, או שאתם שותקים או שאתם יורדים מאוטובוס. ולוי ברוך השם היה ילד גבוה וחסון, אז לא נעשה כל כך רצו להתעסק איתו. אז זהו, הוא היה מאוד, גם כן היה מאוד חזק חיצוני, וגם פנימי היה מאוד, היה לו מאוד רוח, והסתכלות על כל דבר ודבר. היה לו, היה מבחן כל פרט ופרט. הורית ויעקב, מישהו מהאחים של לוי רוצה לומר משהו כשאנחנו נפרדים? מישהו רוצה להגיד משהו? אני אמשיך, אני אגיד על אבי, אני אמשיך לגבי מה שאימא שלי אמרה, על... בעצם היה לנו הרבה שיחות על זה שהוא... מאז שהוא התגייס לצבא, על השירות שלו, ובאמת ברגע שפרצה המלחמה, עד שהוא לא נכנס פנימה, הוא לא היה רגוע. היה לנו שיחות עם זה, הוא אמר איך זה הגיוני שכזה דבר קורה, והוא לא, לא יכל לראות את עצמו כאחד שמסתכל על זה מהצד. וגם כמו מה שאבא שלי אמר, הוא מייצג אחד מתוך, אני גם לוחם, גם אח שלי יגיע לוחם, זה הרוח שאנחנו מרגישים בכל מקום שאנחנו נמצאים עכשיו, ובעזרת השם שננצח במלחמה הזאת. אתם עוד, יש לכם עוד שני ילדים לוחמים שעכשיו עושים, שעכשיו משרתים במילואים, בסדיר? כן, כל התקופה הזאת התמודדנו עם שלושה לוחמים, עם נועם שהוא בסיירת גולני, שהוא מילואימניק ונמצא באזור הצפון, עם יגל שהוא חייל באגוז, שמאז תחילת המלחמה הוא פעיל, היה באזור כיסופים, שם הייתה להם התקלות ואיבדו שם חבר מאוד יקר, אביאל מלכמו, והם עלו לצפון, ומעל חודש הוא נמצא גם בעזה, במשימות מאוד מיוחדות. אז שלושה לוחמים ליווינו בתקופה האחרונה. זה אתגר לא פשוט. איך עושים את זה, אורית ויעקב? וחשוב לנו... איך עושים את זה? כן. איך עושים? קודם כל, מקדישים את עצמך לטובת הדבר הזה. הרגשתי שאני צריכה במידה מסוימת לעבוד בזה. אנחנו לחזק את עצמנו בשביל לחזק את הילדים. הרבה מאוד תפילות, יום ולילה, קטע של אמונה מאוד חזקה, שזה משהו שבאמת, אנחנו אומרת שאנחנו מאמינים, בני מאמינים, גם ההורים וגם אנחנו, שאנחנו... ומאוד האמנו שאנחנו נצלח את כל המלחמה הזאת כמשפחה שלמה, אבל לצערנו זה לא קרה, ממש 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 לצערנו הרב. ואחד הדברים שאנחנו בוחרים להתראיין זה בשביל מסר אחד שמאוד חשוב לנו, זה מסר של האחדות בעם. אנחנו מאוד מאוד רוצים, אנחנו בשם המשפחה שלנו, הילדים, בעלי ואני, שבעזרת השם שנרגיש המלחמה הזאת ושהבן שלנו לא הלך לשווא, שלא תהיה הסתה, לא מימין, לא משמאל, באמת שתהיה איזושהי, אנחנו מרגישים שהמלחמה הזאת זה כמו איזשהו ניתוח כירורגי, כואב ועצוב, אבל לפחות שבסופו של דבר נרגיש שיש איזשהו תהליך של ריפוי, שהעם מתאחד ושרואים, מצליחים לראות את העיקר ולא את הפלגנות שבעינינו היא התפל. זה מה שחשוב לנו. הורית ויעקב גיאסי ואחים נועם ירגל וידידיה, תודה רבה לכם, אנחנו שוב משתפים בצערכם. מי ייתן ונהיה ראויים לקורבן הזה שלכם. תודה. אמן. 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 תודה רבה. תודה.